אדוני, אם אני הייתי ראש אגף של אכיפה כלשהו, אדון אלשיך ברבה בבוקר היה עצור כבר מזמן, זה דבר אחד, אני אומר את זה בכל רם. דבר שני, ואני מקווה ששרים וחברי כנסת שומעים, אל תבלפו אותנו יותר. בדיוק. לא ועדת חקירה פרלמנטרית, ולא ועדת בדיקה ממשלתית, ועדת חקירה ממלכתית עם סמכויות, לרבות פליליות וסנקציות. אבל בראשות שופט, הרגע, פישטר, על מה אתה מדבר? אני רוצה לשאול אותך, פיני, ברשותך, כמה למטה בשרשרת הדירוג צריכים עכשיו לשלוח אנשים הביתה, להתחיל להצביע, לשים אצבע מאשימה מהקצין שבכלל הציע את זה דרך ראש, דרך המפכ"ל הקודם, כמה למטה צריך עכשיו לשלוח אנשים הביתה? קודם כל יש לי רשימה מוכנה, כל ראשי אגפי החקירות והמודיעין לדורותיהם, אני לא יודע כמה את רוצה ללכת אחורה, כי מנדלבליט רצה ללכת רק שנתיים אחורה, כי אלשיך לא כל כך נוח לו, אני מזכיר לך ועוקץ. אבל יש ראשי חטיבת מודיעין, יש אנשי חקירות, יש להב 433 ריטמן ושותפיו, אני אעבור איתם אחד אחד, אני אעשה מסדר זיהוי, ואני אצביע על אחד אחד, הרשימה אצלי מוכנה. פישטר, בתקופתך הדברים האלה לא היו? עכשיו, ממש לא, okay. ממש לא, אני אתן לכם סקירה, אצלנו היו אומרים לניר חפץ תחליף עורך דין, אצלנו היו מדברים איתו, אם אנחנו ניתן לך את הפשפישים עד שלא תיתן לנו גרסה כפי שאנחנו... אתה שואל על תקופתו של פישטר, איתו אם אפשר להתקין רוגלה על יונת דואר. אדוני זיגל מתהפך בקברו אם הוא שומע עכשיו את הדברים האלה. זה דברים נוראים. לקחת את ניר חפץ לחצר למטה 3-3 בלב ולא לזחד את הדברים? מה זה פה? אתם יודעים לאיזו משטרים הדברים האלה מאפיינים? משטרים אפלים. מטורף. אחר כך נעלה עוד קומה, ליטל. יש משרד המשפטים, מי ידע, מי אישר, יש פרקליטים מלווים. זה לא הולך ככה. מישהו שם ידע, ראה ושמע את הקולות. הדברים האלה לא נולדו אתמול.